שלום וברכה, צופים יקרים, אנחנו ממש מספר ימים אחרי ההילולה הגדולה של סידנו אבסלי, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. יש סיפור מרגש ביותר לראות כמה גדולה ראייתם של גדולי ישראל, ועכשיו בסיפור הזה אבסלי הקדוש, שנמצא ממש אצלנו בעולם הזה, אבל גדולתו נמצאת למעלה, שהוא מסתכל ורואה דברים שאנחנו לא רואים בעיני הבשר שלנו. יום אחד מספר בנו של הבבא ברוך, בנו של הבבא סאלי, שם יארך ימיו וטוב, הוא מספר, היה זה סעודת ראש חודש, שהבבא סאלי היה נוהג לעשות, כל ראש חודש יושב, שולחן כיד המלך, והנה הם מכינים את הסעודה בבית, פתאום תפיעו קוקות בדלת. פותחים את הדלת, רואים איזה אחד שנראה ראש ישיבה אדור, תלמיד חכם, כן אדוני, מה אפשר לעזור? אני חייב בבקשה דחוף את הרב. אמרו לו, הרב כרגע לא מקבל קהל. אומר להם, אני באתי מיוחד מחוץ לארץ, אני חייב דחוף את הרב, זה מקרה דחוף. טוב, נשאל את הרב. הולכים לרב, אומר להם, תלמיד חכם, שיכנס, יסעד איתנו סעודת ראש חודש. נכנס אליו, יושב לידו, הרב כמובן נותן לו את הכוס הערק הידוע, שותה כוס ועוד כוס ועוד כוס. אחרי הכוס השלישית, אותו תלמיד חכם מתחיל להתפרץ בבכי. בוכה ובוכה ובוכה, אומר לו הרב, מה קרה לך? אומר לו, כבוד הרב, הבת שלו, אחרי תקופה ארוכה שנכנסה להיריון, עכשיו, בחודשים, ממש היא צריכה ללדת כל רגע, והרופאים אומרים שיש סיכון בלידה, שאפשר להציל או את היולדת או את התינוק. ויכול להיות שחס ושלום גם ששניהם ילכו. אני מאוד דואג, אני לא יודע מה לעשות, בבקשה, הרב, תתפלל באדם. והוא בוכה. הבבא סאלי הקדוש מוריד את הראש שלו לשולחן, 10 דקות שקט. הבבא סאלי עם ראש על השולחן. אחרי 10 דקות הרב מרים את הראש מהשולחן, ואומר לו, מזל טוב, מזל טוב, נולדו תאומים בשעה טובה, בריאים ושלמים. אותו רב שהגיע מחוץ לארץ, אומר, איזה תאומים, דיברו על תינוק אחד. אומר, טוב, הבבא סאלי הקדוש אמר, בכל זאת, אתה יודע, בבטן אתה לא רגוע, אתה לא יודע, הוא מכיר את הגדולה של הבבא סאלי, אבל עדיין יש ספקות. הם עושים מים אחרונים, ברכת המזון, אותו ראש שיבה אומר, הרב סאלי, הרב מכילה, יש לי מנחה עכשיו, אני חייב לך להתפעל, לא התפעלתי מנחה, בכבוד, בכבוד. הוא יוצא מהבית של הרב סאלי, הרב סאלי אומר לבן שלו, הוא לא הולך להתפעל מנחה, הוא הולך לבדוק אותי, אם באמת נולדו הילדים. באמת אותו ראש שיבה הולך לכיוון הדואר, פעם לא היה טלפון, אם הולך לדואר, שם יש טלפון. והוא מתקשר לבית שלו בחוץ לארץ, אומרים לו, מזל טוב, מזל טוב, נודו תאומים בשעה טובה, אמא בריאה, ילדים בריאים. הוא כל כך שמח, רץ לבית של אבא סאלי, אומר לו, הרב, כמו שהרב אמר, נולדו תאומים, אמא בריאה, ברוך השם, תודה רבה הרב. הרב אומר לו, ברוך השם, אבל אל תשכח, מנחה עוד מעט, תרוץ, שקיעה כבר מגיעה, תרוץ להתפעל מנחה. אוי, הבלם. הוא לא תראה, הוא לא הבין מאיפה הרב יודע את זה. אבל בוודאי שזכותו של אבא סאלי קודש קודשים, ראה למרחוק, הוריד את הראש שלו על השולחן, אי אפשר לדעת בכוונות שהוא עשה, בתפילות שהוא עשה, שבאותו רגע הוא התפלל באמת שילדו כמו שצריך, שיהיו בריאים. הוא גם ראה את אותו אחד שיוצא, הוא ראה את המחשבות שלו, שהוא הולך בכלל להתקשר ולא הולך להתפלל מנחה. רואים מפה את הגדולה של גדולי ישראל, איך בן אדם שכביכול נראה פשוט ביותר, נמצא בבית שלו 400, לא יודע מה קורה, כביכול מחוץ לעולם, מחוץ לבית שלו, אבל עיניהם רואים למרחוק. הוא יושב ועוסק בתורה, הוא יודע מה קורה בכל מקום שהוא. יהי רצון שזכותו של סידנא אבסלי תגן עלינו מקום ישראל, אמן ואמן.